אוקיי, אז אחרי שיצרנו את התבנית, בעצם אנחנו יוצרים submission link או לינק הגשה חד פעמי. שימו לב שבתשלומים של Grow זה חייב להיות על submission link ולא על לינק של תשלום. בעצם חייבים לכל אחד לשלוח לינק ייחודי שלו. אפשר כמובן להוסיף את הנתונים שלו מראש, אבל זה לא חובה, זה רק יקל עליו. אוקיי, אז הוא בעצם רואה את הנתונים שיש לו למלא, אתם תגדירו את כל השדות, זה מה שהגדרנו פה עבור הדמו. ובעצם הוא לא יוכל להתקדם בלי שהוא מבצע את התשלום. אז בואו נראה איך זה נראה. הוא לא יכול לסיים ולהגיש את הטופס. נפתח לו בעצם המסך הזה של Grow, וכאן יופיעו כל האפשרויות שהגדרתם בחשבון שלכם. בסדר? אז כאן הוגדרו הדברים האלה, אפשר לדבר עם Grow ולהוסיף אפל פיי, גוגל פיי וכל מה שצריך. לדוגמה פה נעשה רגע ויזה. כמובן הכל מותאם גם למובייל. נשים פה רגע טסט. ברגע שהתשלום יצליח, בעצם אתם מקבלים את התשלום אליכם ישירות לחשבון ה-Grow, והלקוח יקבל פה הודעה. יפה מאוד, בוצע. אם יש שגיאה כמובן הוא יקבל. וכאן ברגע שמופיע לו התשלום בוצע, הוא יכול להתקדם בעצם לשלב הבא, ורק אז להגיש את הטופס.